اه مش רוצה להיכנס, דניאל. דניאל, בסדר. שלום דניאל. רגע, רגע, הוא עוד לא נכנס. עכשיו הוא נכנס. שלום דניאל. דניאל שומע? הוא מופיע, אבל אני לא רואה אותו. כן. דניאל שומע? טוב, בכל אופן, כן, אנחנו כן, מתחילים. בסדר, כן. שלום. שלום, אנחנו מתחילים. היום זוהי הפגישה מספר 173 של קבוצת הלימוד בזום, Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. היום יום חמישי, ה-11 נדמה לי, נכון? 12. יום חמישי, ה-12 במאי, ואנחנו צריכים להחליט בהצבעה, תלוי כמה תהיו עוד מעט, אמרתי קודם לשלומו, שיש לנו שני טקסטים שאנחנו אמורים לטפל בהם, לקרוא אותם וללמוד אותם. אחד, זהו טקסט שלא התחלנו עדיין לקרוא אותו, אבל שלחנו לכם ביום העצמאות, והייתי אמור לקרוא איתכם את הטקסט ביום העצמאות. הטקסט עוסק בארץ ישראל והחזון של מדינה יהודית בספרות יידיש מסוף המאה ה-19 ועד להקמת המדינה. אבל אנחנו ביטלנו, אני ביטלתי את הפגישה ביום העצמאות, זה היה יום חמישי, הנחתי שלכולנו יהיו כל מיני עיסוקים ביום העצמאות, ולכן אמנם קיבלתם את הטקסט, בלה, או לא זוכר מי זה היה, שלחו לכם, אבל לא הגענו לראות אותו. והטקסט השני שאנחנו באמצע קריאתו, זה הסיפור של חיים גרדה, זה נסוני נקלח. ואנחנו נצטרך עוד מעט להחליט מה הנוכחים מעדיפים, שנמשיך וננסה לסיים את הסיפור של גרדה, או שנתחיל להתעניין בנושא שהוא לדעתי מרתק. עד כמה ארץ ישראל והחזון של מדינה יהודית בארץ ישראל הייתה או לא הייתה חלק אינטגרלי של הנושאים שספרות יידיש עסקה בהם משנות ה-80 של המאה ה-19 ועד ל-1948 בזמן עד אז הקמת המדינה. עכשיו, היום סיפרתי לפני רבע שעה לשלמה שהנושא פתאום גיליתי הוא עוד יותר רחב. היום מצאתי בין הניירות שלי בהר הצופים מאמר של אהרון צייטלין, אותו אהרון צייטלין שסיימנו לקרוא את המונולוג עם פלין ומידיש, והוא פרסם, אני חושב שזה היה בכתב העת של הסופרים העבריים בארץ ישראל, במדינת ישראל, או אולי בכתב העת מולד, אני כרגע לא זוכר באיזה משניהם, הוא פרסם מאמר בשם מדינה יהודית במחשבת ישראל. זאת אומרת, לא רק עד כמה שארץ ישראל ומדינה יהודית מופיעים בספרות יידיש במחצית הראשונה של המאה
ה-20, אלא הוא כותב מאמר בעברית, מדפיס אותו בכתב עת מרכזי במדינת ישראל, ב-1958, 10 שנים אחרי הקמת המדינה, והנושא הוא, באיזו מידה המחשבה על מדינה יהודית בארץ ישראל, היא חלק אינטגרלי של מחשבת ישראל לדורותיה. לא הספקתי עדיין לקרוא את המאמר, אבל הצצתי, והוא מתחיל דווקא בשפינוזה. ואהרון צייטלין מתחיל לדבר על המקום של מדינה יהודית עצמאית תופסת בכתבים הפילוסופיים פוליטיים של שפינוזה. בלה נכנסה. שלום בלה. שלום שלום. כן, אני ככה עשיתי, איך אומרים? ניסיתי לא לגנוב אלא להרוויח זמן, וסיפרתי שהיום מצאתי בהר הצופים מאמר של אהרון צייטלין, העוסק במקום שיש לארץ ישראל ולחזון של מדינה במחשבת ישראל בכלל. אפרופו של אותו מאמר שלי שאת שלחת לכולם ביום עצמאות, על ארץ ישראל וחזון של מדינה בספרות יידיש עד הקמת המדינה. ואמרתי שבמאמר שמצאתי היום של אהרון צייטלין, מתברר שהוא התייחס לכל רוחב הקשת של כתבים במדעי היהדות על מקומה במחשבת ישראל של ארץ ישראל ומחשבה על מדינה יהודית. עכשיו אני יודע שהמאמר הזה שלא הכרתי ואני מתכונן לקרוא אותו בקרוב מאוד, זה רק התחלה של צייטלין, של אהרון צייטלין, לעסוק בנושא. לאהרון צייטלין יש ספר על המחשבה המדינית של מדינה עצמאית בספרות הפילוסופית של העמים בכלל, ושני הפרקים האחרונים באותו ספר עוסק במדינת ישראל במחשבת ישראל. אני בדרך כלל קראתי כל מה שיכולתי של אהרון צייטלין, אבל זהו ספר שעיינתי בו קצת, אבל לא התעסקתי בו. בסיכום, לפני שאת נכנס בלה, ואחרי שדניאל נכנס, אני אמרתי גם לשלמה, שאנחנו צריכים להחליט היום לאיזה משני טקסטים אנחנו פונים היום, כי יש לנו המאמר על ארץ ישראל ומדינה במדינת ישראל בספרות יידיש, אותו מאמר ששלחת לכולם, אבל יש לנו גם הסיפור של חיים גרדה, זה נסוני נקלט שאנחנו באמצע קריאתו. אז אני ארצה אולי עוד מעט להעמיד להכרעתכם מה נעשה היום, אבל קודם, כשמצאתי את המאמר של אהרון צייטלין על המחשבה המדינית במחשבת ישראל, של מדינה עצמאית בארץ ישראל, אני נזכרתי במאמר של יוד למד פרץ, שאנחנו אף פעם עוד לא הזכרנו בקבוצת הלימוד שלנו,
מאמר שבדרך כלל אני לא רואה שמישהו מזכיר אותו או מתייחס אליו, וזהו לדעתי מאמר מפתח להבין את י' למד פרץ בכלל, ולהבין את גישתו למחשבת ישראל בכלל, בחלקה המכריע ב, הייתי אומר, בלאומיות היהודית בסוף המאה ה-19. מישהו מנחש על איזה מאמר אני מדבר? אני מניח שלא. אנה נכנסה לפני כמה דקות. שלום אנה. שלום, שלום פרופסור, שלום לכולם. אנחנו כבר שאלנו איפה את, והנה את פה. כן. אבל מכיוון שאיחרת קצת, אני אמשיך, אני לא אחזור על מה שאמרתי עד עכשיו, אבל עכשיו אני רוצה לדבר כמה מילים על אחד המאמרים הכי חשובים לדעתי, של י' למד פרץ. אתם זוכרים שאנחנו קראנו את מוניש, את הפואמה, שהיא פואמה ראשונה ביידיש מ-1988, אבל יש ליהוד למד פרץ גם כרכים שלמים של פובליציסטיקה, וב-1891, כל כך מוקדם, 1891, יוד למד פרץ התייצב בפומבי בקדמת הבמה של העיון והדיון על גורלו של העם היהודי ושל האנושות כאחת, והוא התייחס לאחת הבעיות הקריטיות בראשית שנות ה-90 של המאה שעברה, לאן מועדים הפנים של העם היהודי לקראת המאה ה-20. הוא קרא למאמר שלו בשם בילדונג. יודעים לתרגם את השם של המאמר? חינוך. לא, אני רוצה, זה קרוב, אבל אני רוצה הגדרה יותר מדויקת. הרי המילה בילדונג היא גם גרמנית, והיא גם ביידיש, ויש לה אצל פרץ משמעויות קצת שונות, אבל זה אותו שורש. מי אמר חינוך? כן, אני חושב שזה הבניה, אבל במובן של חינוך. איזה מילה אמרת? הבניה? הבניה. זה בא מלבנות, לא? הפועל מכיל... כן, אתה בכיוון, אבל יש מילה יותר טובה לתרגום בעברית. בלה אמרה חינוך קודם? כן. דניאל, איך היית מתרגם את המילה בילדונג ביידיש לעברית? בילדונג? כן, בילדונג. זה קשור לתמונה, אבל כנראה... לא למילה בילד. בילד זה תמונה. פה מדברים על מילה אחרת שהיא בילדונג. אוקיי, אז אני מציע בכל מילון שתחפשו, אני מניח, כן, אצל ויינדרייף ומילונים אחרים, אתם תמצאו תרגום השכלה. כן? השכלה. עכשיו, בגרמנית... ויסנשפט. איך? ויסנשפט אומרים... ויסנשפט זה מדעים. זה מדע, זה משהו אחר.
בילדונג זה השכלה. עכשיו בגרמנית, למילה בילדונג יש מובן של השכלה, זאת אומרת, ידיעת שפות, אני יודע, ידיעת תרבויות כלליות, ביידיש, פרץ מצמצם, בגלל המאמר הזה, למשמעות של השכלה יהודית. זאת אומרת, פרץ לוקח מושג מגרמנית, אני לא חקרתי ולא יודע איך עושים את זה, האם לפני פרץ השתמשו במילה הזאת. הוא ודאי ידע את המילה בגרמנית, אבל יכול להיות שהוא הראשון, אולי, שהוא מייסב את המושג בילדונג להשכלה בתוך התחום היהודי. ברגע שאדם נותן כותרת למאמר, הרי שהכותרת צריכה להשפיע במשמעות שלה על המאמר כולו. עכשיו, על מה מדבר יוד למד פרץ ב-1891? אני אגיד את זה בקיצור. זהו מאמר שאנחנו אולי בקרוב, כשנגמור עם המשימות האחרות, כדאי שנקרא, כי אני חושב שכל כך מוקדם, כמו 1891, יוד למד פרץ הקדים את זמנו, והוא העמיד בפני האינטלקטואלים היהודים דוברי יידיש משימה תרבותית שהיא אותנטית ואקטואלית גם היום. אני אגיד במשפט אחד את הסיכום של המאמר. אבל לפני שאני אגיד את המשפט, כנראה שיוד למד פרץ, הרי אתם יודעים שלפני שהוא הפך לסופר כותב יידיש, הוא הרי היה עורך דין בזמוסיץ'. זאת אומרת, הוא ידע כמה דברים על התרבות הכללית ועל החברה ועל המחשבה הכללית. והוא גם כאובסרבטור של המציאות בפולין. הוא ראה גם את תהליך ההתבוללות של נוער צעיר. המשפט שבו אני רוצה לסכם את המאמר שלו, מבלי שקראנו אותו, הוא בעצם במאמר הזה, שהוא מאמר לא קצר, הוא פונה אל הנוער הלומד והמשכיל. הוא לא כותב בשביל עמך. זהו מאמר שהוא פונה לאליטות התרבותיות ממוצא יהודי, שיש להם נטייה לרכוש השכלה כללית, ובמקום לעסוק לפרנסתם ולהשתמש בהשכלה הכללית לחיזוק התרבות היהודית הפנימית, הם פוזלים לחברה הכללית הלא יהודית. וכאן אני מסכם
במאמר הבא. פרץ פונה לאינטליגנציה היהודית במאמר בילדונג ואומר להם, שלא תעזו, אל תתנו חיליכם. איך נתרגם מילה יותר פשוטה? את כוחכם, אל תתנו לחברה הכללית. תשתמשו בכישרונות שלכם ובהשכלה שאתם רוכשים כדי לחזק את הפנים היהודי ואת החברה היהודית. וכל כך למה? וכאן הוא פורס בפני הקורא האינטליגנטי תיאוריה מדהימה שהיא לדעתי תקיפה עד היום, והיום עוד יותר, ואני לא ראיתי שמישהו התייחס לזה בימינו. מה אומר פרץ במאמר הזה? בשפה שלו, ביידיש, כן? בסגנון שכתוב בשפה בסוף המאה ה-19, שעדיין איננה שפה שהיא מוכנה לפילוסופיות ולניסוחים במחשבת ישראל, אבל לזה הוא מתכוון. והוא אומר את הדבר הבא, ולדעתי זה אקטואלי עד היום. אני הכל אומר את זה בשפה שלי, אבל כשנקרא את המאמר, אתם תראו שאני לא ממציא דברים. וזה מדהים מה שהוא אומר. כי אני חושב שמה שאני עכשיו אגיד לכם, במאמר הזה, יוד למד פרץ כותב מאמר מתוך גישה שמנסה לנבא כיצד ומתי האנושות כולה, לא רק העם היהודי, כיצד ומתי האנושות כולה תעלה כמה דרגות לחיים טובים יותר, חכמים יותר, נטולי מלחמות, בעצם האידיאל של האנושות על אנושות אנושית יותר, חכמה יותר, אבל התזה המרכזית שלו, מתי יגיע אותו עידן שהאנושות תהיה חופשייה מקונפליקטים בין עמים. אומר פרץ, זהו באמת השאיפה של כולנו, שנחיה בעולם איפה שבני אדם לא יתקיימו מתוך קונפליקטים, מתוך מלחמות, אבל איך נגיע לזה? אומר פרץ, ולדעתי, זהו מאמר במחשבת ישראל שהיו צריכים ללמד אותם בתיכון כיום. הוא אומר דבר פשוט. כל עם
יש לו הגניוס החיובי המיוחד לאותו עם ולאותה תרבות. ולכן, זה לא קונץ לנסות לוותר על המיוחד של כל אחד ועמו, והתרבות של עמו. הקונץ, אומר פרץ, זה שכל עם יטפח את מה שהוא הכי חיובי בו. ניתן, וכאן אני כמעט מצטט מה שהוא אומר, ניתן לכל עם לשחק את חייו ולפתח את עצמו על פי הגניוס המיוחד שלו, ורק אז, כאשר כל עם יפתח ובאופן יצירתי את מהותו כעם מיוחד ושונה מימים אחרים, רק אז יגיעו העמים למכנים משותפים ולהבנה הדדית. לא על ידי ביטול של המיוחד של כל עם, אלא דווקא על ידי ביטוח מה שהוא הכי יודע לעשות ולפעול בו. האם פעם שמעתם גישה כזאת בפילוסופיה, במחשבה? שלמה, מה אתה אומר? לא, לא שמעתי. בלה? גם לא. דניאל? נראה לי שלא, כי המאה של רימייר, כמו אומרים בצרפתי, זה היה יותר שאנחנו, צרפתים, צריכים להעיר את העולם, ולא לא לקחו בחשבון שכל אחד יכול לבטא את התרבות שלו, דברים כאלה, אבל זה חידוש. אני לא יודע אם זה החידוש שלו, אני חושב כן, זה החידוש שלו בתוך עם ישראל, מכיוון ש... תראו, היום, ממה אנחנו סובלים בדורנו? אני, בלי להגיד שמות, סיפרתי לכם שאני מאוד סובל כשאני שומע את בני משפחתי המורחבת, שאני שומע מישהי שאומרת, מה לי יהדות? מה יהדות? אני אשת העולם הגדול. ובדיוק ההפך ממה שפרץ אומר. להגיע לעולם הגדול, להגיע לאנושות, לא דרך הקוסמופוליטיזם, שזה מה ששולט בימינו. כמה שנהיה יותר כמו תרבות שאנחנו מעריצים, ככה יהיה לנו יותר טוב, ואנחנו לא צריכים את התרבות שלתוכה נולדנו. בלי להגיד שמות, כי אני יכול לדבר רק על מה שאני מכיר. במשפחתי יש כאלה שמעריצים את התרבות הגרמנית עד כדי כך שיהדות אין לו סיכוי להיתפס כמשהו ששווה משהו. קורה בימינו בדיוק ההפך ממה שפרץ אומר. ופרץ לא אומר מה שהוא אומר כטקטיקה כדי לקרוא בחזרה את האינטליגנציה היהודית לפעול למען עמם. שהרי הוא אומר, אל תיתנו חיליכם לעמים אחרים. הוא לא אומר את זה כדי להחזיר אותם לחטא היהדות. הוא אומר את זה מתוך גישה מחשבתית מקורית. אתם תלכו, כן, להתבולל בתרבויות של עמים אחרים, ועל ידי כך אתם תחלישו לגמרי ותבטלו את הייחוד שלכם
כיהודים. כאשר אני קראתי את המאמר הזה בילדום לפני, לא יודע, 40 שנה, 50 שנה, אני אפילו נדמה שלימדתי אותו, אבל היום, אחרי שמצאתי את המאמר של אהרון צייטלין על המחשבה של מדינה יהודית במחשבת ישראל, פתאום נזכרתי שיהוד למד פרס והמאמר שלו בילדונג הוזנח ונשכח, אבל הוא אקטואלי בצורה מדהימה. כמובן שפרס לא טוען, כן, שהאנושות תוכל להנות מהגניוס של כל העמים שיפתחו את כל אחד את הגניוס שלהם מחר. זהו חזון של אחרית הימים של פרץ, אבל הוא מאמין בזה. זה לא איזה מהשפה אל החוץ. אנה, לא שאלתי אותך. כן. האם מה שאני אומר, את מבינה מה שאני מתכוון? ככה, ככה, כן. כן. אני חושבת שאני הבנתי. כן, אולי נבקש מבלה דקה להגיד מה שהיא מבינה באנגלית בשבילך. האמת, אני לא מאוד מרוכזת, יחל, חייבת להודות, הראש שלי קצת במקום אחר. לא ביקשתי, ואני גם עשיתי דבר שהוא קצת אסור. כן, אתם לא רואים את הטקסט, אנחנו לא מדברים, אני ככה מדבר על דבר שאתם לא מכירים. האמת היא שזה באמת היה טוב אם היינו רואים את הטקסט, כי... זה נכון. כן. זה נכון. אני חושב שבקרוב אנחנו נצטרך, כיוון שהזכרנו את זה, נצטרך לראות את זה. אבל אני הזכרתי במאמר הזה, כי אני חושב שבעתיד הלא רחוק, אני ארצה שאנחנו נקרא אותו וארצה לשמוע את דעתכם. אז עכשיו שאתם ארבעה, אני רוצה להעמיד להכרעתכם מה נעשה היום. האם, כן, אתם תצביעו, אני מציע, האם להמשיך עם הסיפור של גרדי שלא אמרנו, או המאמר שבלה שלחה לכולכם על ארץ ישראל ומדינה יהודית, חזון של מדינה בספרות יידיש, שהיינו אמורים ביום העצמאות לקרוא, אבל ביטלנו את יום העצמאות. אז אני מעמיד להצבעה, כן? מה אתם מעדיפים? שהמאמר הוא בעברית, כן? האם לקרוא את המאמר על ארץ ישראל ומדינה, בחזון של מדינה יהודית בספרות יידיש? או... האמת היא ש... כמה ארוך המאמר הזה, אתה זוכר, או שאני אסתכל? הוא ארוך, כן. זאת אומרת, זה לא בשביל פגישה אחת. לא בשביל פגישה אחת, וגם גרדה, אני מקווה שזה סיפור גם ארוך, אני מניח, לא יודע אם נוכל לגמור, אולי כן, אולי לא. אז בואו נגיד, שלמה, מה אתה אומר? אני הייתי מתחיל מהמאמר שבלה שלחה, פשוט כדי שנוכל, כאשר נתחיל, להחליט אחר כך במה להמשיך. אתה שואל אותי על דבר שאני לא מכיר בכלל. כן, לא, לכן, אבל אני מדבר על הנושא. על הנושא דיברנו היום כבר חצי שעה. הנושא מעניין. אוקיי, אז אני בצד שמאל, ביד שמאל, מרים אצבע אחת. דניאל, מה אתה אומר? אם זה שיעור אחד או שתיים, אולי כן אפשר לסיים את זה, אם זה
כי בצד השני התחלנו כבר זה של גרדה, וחבל להפסיק מבחינתי באמצע, אבל לא יודע על זה. לא, לא, אתה צריך לדעת, כי עכשיו אנחנו מצביעים. לא, קודם כל אני שואל, אם אנחנו הולכים לזה של גרדה, זה לכמה שיעורים, מה שבלה גם שאלה. טוב, אני עניתי, כן? לא זה ולא זה, לא נגמר את זה בשיעור אחד. אז דניאל תחליט, מה אתה מעדיף? אז להמשיך עם, מבחינתי להמשיך עם גרדה. גד, אז אני מרים אצבע ביד ימין. בלה. אני בעד להמשיך עם גרדה, גם אני לא מוצאת כל כך את המאמר ששלחתי לכם, שלחתי לכם, אבל אני לא רואה אותו אצלי. אנחנו נשלח לכם, כן, אוקיי. אז, אני אמצא אותו, אני אמצא אותו, כן. שתי אצבעות ביד ימין. אנה. אני חושבת שגרדה, אבל זה... יופי, שלושה גמרנו. אז אנחנו מעלים, שלמה, אם אתה יכול להעלות את גרדה, את הסיפור. תכף נראה. ואני מניח כולכם קיבלתם, כן? נירוב, שרוצים להספיק כל מיני דברים, אז נכנסנו למצב שיש כל מיני טקסטים, זה לא כל כך בריא, צריך לגמור אחד ואז לעבור לשני, אבל הבעיה היא שהסיפורים, הסיפור של גרדה הוא ארוך, ובאמצע נכנס פסח ויום העצמאות, ו... כן. אתה מצליח למצוא את זה? רק רגע, בינתיים אני מוצא את דוב סדן על חיים גרדה. אנחנו ראינו בעמוד 16 נדמה לי, לא? רק רגע, הנה מצאתי את המאמר. כן. הסיפור, לא המאמר. כן, כן. הזכרת את סדן, אני רואה שאני גם שלחתי לכם עוד משהו, כן. תיאבון גדול, אבל אי אפשר. כן, מצאת? מצאתי אותו, רק רגע עכשיו צריך להדביק אותו, שזה גם כן משימה. בלה, את מצאת אצלך? כן. אוקיי. עוד שנייה אחת אני מדביק אותו. בסדר. ואני מזכיר לכם שבפעם האחרונה הזכרנו, כשגמרנו את אהרון צייטלין מונולוג עם פליין יידיש, אני סיכמתי ואמרתי שגם אהרון צייטלין במונולוג עם פליין יידיש וגם גרדה, כל אחד בזמן שוני, בעצם מתאר את המדרון החלקלק, מתאר את ההיחלשות של התרבות היהודית בדורות הצעירים יותר, של הבנים ושל הנכדים. זאת אומרת שיש לנו בספרות יידיש, בנושאים שאנחנו עוסקים בהם, פן אספקט שספרות יידיש מדגישה אותה בעזרת הסופרים הגדולים שלהם. תחושה. אלא באיזה עמוד אנחנו? אני חושבת שאנחנו בעמוד 16 וסיימנו בקיין מולנית, בערך באמצע כן, העמוד. כן, עוד שנייה, אני רק אומר להגיד משהו ואז ניגש. אז ספרות יידיש, סופרים גדולים שמים את האצבע על מה שהם כנראה רואים כפצע מדמם בזהות היהודית, וזה מתקשר עם מה שפרץ אמר, שהרי אם האינטליגנציה היהודית פוזלת ומסתכלת על החברה הכללית ולא מחזקת את החברה ואת התרבות היהודית הפנימית שלהם, הרי פרץ
היה אולי הראשון שהצביע על אותו נושא. כן, אז אמרתם עמוד 16? כן, אבל באיזה פסקה? יש באמצע עמוד, בערך אחרי 15 שורות, משהו כזה. אנחנו מדברים על שורות מלמעלה. מלמעלה, כן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. סיימנו שורה 16, לדעתי, קיין מולנית. זה הסוף או זה התחלה? שורה שמתחילה במתלפן או מתאונטרגנית? לא, השורה מתחילה בפרפליאן נוח אינקלויז ישן וסנסצייט. א' בית ינגלך, קיין מולנית. כן, זה כבר קראנו. זה קראנו, כן. אחרי קיין מולנית, בלה, מי שם? אולי... לא, אבל שכולם ימצאו את זה, שכולם... לא, אני מצטער, אבל אני לא מצאתי. אמרנו שזה עמוד 16, שורה 15 מלמעלה. תספרו 15 שורות מלמעלה. ובאותה שורה, כשנגמר קיין מולנית, משם אנחנו הולכים הלאה. דניאל, כן, מצאת? כן. כן. אני קורא למסע. בקטע שמתחיל, אונדף, כן. כן. כן, כן. תצביעו עם האצבע ובלה, בבקשה. כן. ונדפקה אינזה וינטרדיקן אובנט, הגקופטר אינפרוסט ונפינסטרנישט, הודזיך אינקלויז, הריינגשטלט איינגלה, אינגרויס היטל, מטלפן איבר די אוירן, אינגרויס השיך ואינברייט לנג מנטלה. עד פה. את חוזרת על 2-3 מילים? כן. ודווקא הנזה וינטרדיקן אובנט, ודווקא בערב חורפי כזה, הגקובטר אינפרוסט ונפינסטרניש, מכוסה, גקובטר? גקובט זאת אומרת, מהודק ב, כן? מהודק ב... לילה כזה שהוא כולו, כן, מהודק בפינסטרניש, לילה חשוך. אינפרוסט ונפינסטרניש, בחושך, בכפור ובחושך. נכון. אז דווקא בלילה כזה, מספר גרדה, מה קורה? הוד זיך אינקלויז, הריינגשטלט, היינגלה, נכנס, הריינגשטלט, זה לא בדיוק נכנס, זה נדחף פנימה, משהו כזה. נכון, העמיד עצמו לתוך הקלויז. כן, העמיד עצמו לתוך הקלויז, היינגלה, ילד. אין הגרויס היטל, מטלפן איבר די אוירן, עם כובע גדול, עם כפות, לפן. לפן איבר די אוירן בווילנה ובאירופה, כשיש קור גדול, אז לכובע יש גם מכסה, לאוזניים. כן. אין גרויס השיך און אין אברייט לנגה מנטלה אונטרגנייט מטוואטה. בנעליים גדולות ומעיל רחב ארוך שמרופד עם צמר גפן. כן, בשביל הקור, כדי שהחום יישמר. עכשיו תשימו לב שהמשפט הזה שבלה קראה בא במיוחד מיד אחרי שגרדה אומר, כן, שילדים לומדי א' ב' לא מופיעים בבית המדרש, כן, שהדור של הילדים הקטנים לא נמצא בבית המדרש. אז כאן הסיפור מתחיל להתגלגל, ופתאום יום אחד מופיע ילד כזה. המשפט הבא, בבקשה. דוס ינגלה, הוד זיך דורגשטופ צווישן דיסקיינים ארון אויבן, ומתפרלגטה הנט ההינטר, ואן אלטרר ייד עטל מדחוכם,
פרנומן אפור אונגהייצט אויבן קחלס פר זיין אונטר גשטלט פלייצקלה. כן. ממם, כן. דוסינג, אנה, את איתנו? את רואה איפה אנחנו? כן, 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 אבל זה פלצקנה, I thought that it's like it's פלצקנה, it's here from the... פלייצס, לא פלייצקנה זה כמו פלייצס, כתפיים או... כן. טוב, אז דוסינגלה הוד זכדור גשטופט, הילד הזה נדחף, צבישן דיסקיינים, אל בין הזקנים, ארום אויבן, שעל התנור. מי סביב? הזקנים שיושבים מסביב לתנור. ומתפרלייקט הנט ההינטר, ועם ידיים משולבות מאחורה. ואין אלתרר ייד על תלמיד חוכם, כמו... אלתרר, כן. כמו יהודי מבוגר, תלמיד חכם. פרנומן אפור אונגהייצט אויבן קחלס. מה זה קחלס? קחלס זה הקרמיקות שמכסות כדי להפיץ את החום. פרנומן, הילד תפס. תפס כמה קרמיקות חמות. פר זיין אונטר גשטלט פלייצקלה, בשביל הכתפיים, הגב שלו, הוא ישב עם הגב להתחמם על הקרמיקות החדות. החמות, כן. זאת אומרת, הוא תפס מקום שהזקנים גם כן ישבו ככה כדי להתחמם. בין הזקנים, כן. דיבלבוטים מדווייס הבר. בלבטים. בלבטים מדווייס הבר, הובן זיך צרוקט, זולזיין מר אורט פרן בחובדיקן אוי ריח, עם לנג אונגה קוקט ולבסוף גפרקט. בעלי הבתים, עם כאילו היהודים המכובדים מדווייס הבר, עם הזקנים, סליחה רגע, רגע, שלוק מים. אוי ואבוי, בלה. הכל בסדר, אנה. No, you look like the old knight to the dance. וי בנך. אז היהודים מדווייס הברד, עם הזקנים הלבנים, הובזיך צרוקט, הם זזו קצת, זולזיין מר אורט פרן בחובדיקן אוי ריח, שיהיה יותר מקום בשביל האורח המכובד, עם לנג אונגה קוקט, הסתכלו עליו ממושכות, ולסוף גפרקט, ובסוף שאלו. כן, מה שאלו? ומן סטאטביסטו, של איזה אבא אתה? זה יפה ככה לשאול את השאלה הזאת. לא, ומן איזדנטאטה, ומן סטאטביסטו. נכון, זאת אומרת, כל ילד שייך לאבא מסוים. כן. ועל ידי זה יודעים לאיזה משפחה, ואז יש כבר אינפורמציה גדולה. זה אותו דבר. כשאני הייתי בא ל... ישיבת שפת אמת, כדי להתפלל בילדותי, הייתי נחשב ללייזרס אייניקל. הנה, וזה מעניין מאוד, מכיוון שיש כאן תפיסה שאדם הוא חלק בשרשרת של דורות מסוימת, על פי המשפחה. דוס ינגלה הוט אברי גטון מטפור שוורצה אויגן. אטרו. דוס ינגלה הוט אברי גטון, ווסס אברי גטון. ברי, כאשר אתם מבשלים חלב, ברגע שזה רותח, אז ברית.
זאת אומרת, הילד היו לו עיניים חריפות, הוא הסתכל על השואלים כאילו הוא שורף אותם. כן? זאת אומרת, יש פה אינטליגנציה מפותחת. הוא שרף אותם במבטו. אז הבריגטון מתאפור שוורצאויגן, אז הילד שרף אותם במבט. עם, עם שתי עיניים שחורות. הצי גטון מטרויטלך צו גפרוירנם נזל, ומזיך צלחת. הצי גטון... הוא משך. משך במטרויטלך צו גפרוירנם נזל, משך עם האף כפו אדום. משך באפו הקטן, נזל. כן? נזל, זה, כן, זה כן, והפוע הקטן, האדום הכפור, הוא זכצלחת והצטחק. לא, יותר מזה, והתחיל לצחוק בכל רם. אוקיי, צלחן זה לצחוק בכל רם? כן, בגלל שהפרפיץ צה, כן, זה עשיית מגביר, פעולה כן. לכל הכיוונים. כן, מגביר את הפעולה. אז להצטחק זה מעט, כן? כן? אבל צלחת בכל רם. ער איז נוח ניט קנטטה, הוא עוד לא אבא. זאת אומרת, הוא הבין את השאלה לא בן של איזה אבא אתה, אלא הוא הבין את השאלה, אבא, כן. אבא של מי אתה. כן, ואימן סטטביסטו, של מי אתה אבא, כן. כן. וככה אפשר להבין את המשפט בשני הכיוונים. נכון, נכון. נורא יפה, נורא כן. יפה, כן. זיינטטה היסט אברום, ונמרופטים אברום כדקויכה, דרקויכה. דרקויכה? דרקויכה, כן. איזה אותיות, כף? כף וו יוד, כף עין. כף וו יוד, כף עין? כן, דרקויכה. כן. לא זכרתי את המילה הזאת, לא יודע מה פירושה. אז תכף נראה. תכף נראה. זיינטטה היסט אברהם, לאבא שלו קוראים אברהם, ומרופטים קוראים לו אברמקה דרקויכה. קוראים לו אברמקה דרקויכר. אנחנו עוד לא יודעים מה זה קויכה. אולי בעל הכוח, נראה. וייל ארהנדלט מתאלטה קליידר אין דורחויף. מכיוון שהוא סוחר עם בגדים ישנים. בדור חויף, זאת אומרת בפרוזדור בין בתים. מקום זאת אומרת שהוא בין בתים, הולך בין בתים. נכון. כן. דימה זיצט ארופ צוגס איניר אגנם קלייט פון ליימנטפ מתבלכרנה אמרס. ליימנה. כן. דימה זיצת הרופצו, האמא יושבת, הרופצו גס, כאילו במורד הרחוב. הרופצו, כן, במורד הרחוב, היא נראה גנם קלייט בחנות שלה, פונלי מנטפ של סירים מחרס, כן. מתבלכן אמרס, ודליים מבדיל. פח. מפח, כן, מפח, כן. כן, טוב, ניתן לך, אני מבין שזה לא עוזר לך הרבה, לקרוא גורם לך להשתעל. שלמה, אולי תמשיך. איז וי גס אין איר אייגנם קלייט פון ליימנט... חזרת על השורה, שלמה. איז וי רופט מנים... איז וי רופט מנים, שאלה, הוטר נוח ברידר לך, וו לרנטר, הוטמן זיך באים וייטר דר קונדיקט. דר קונדיקט, עד פה. עכשיו באה סדרה של שאלות שהילד נשאל. כן, מה השאלה הראשונה? תחזור על המילים ואז אתה... אין וי רופט מנים, איך קוראים לך?
לא. איך קוראים לו? ירופנאים. איך קוראים לו? לו? כן. גרדה מספר מה הזקנים שואלים. איך קוראים לו? כן. איך קוראים לו? הוטר נוך ברידרלך. האם יש לו אחים קטנים? עוד אחים, כן. עוד אחים קטנים. וולרנטר, איפה הוא לומד? הוטמן זיך באים וייטר דר קונדיקט. האם... לא, הוטמן זיך באים וייטר דר קונדיקט. הוטמן זיך... רגע, הפועל הוא הוטמן זיך דר קונדיקט. והפירוש הוא... קיבלו אינפורמציה, הסקנים עם כל השאלות האלה, רצו לדעת אינפורמציה. עכשיו, סדרת השאלות הזאת, מזכיר לכם משהו בטקסט אחר שקראנו? מזכיר לי טקסט שאני לא זוכרת אם קראנו, באקדומיה של... מנדלי מויכר ספורים. אני חושב שקראנו. דקליינר מנצ'לה. לא דוס קלנמנצ'לה, אלא אולי בתוך הספר יש האקדומס מנדל מויכרספורים. לא, קראתי את זה כנראה בחוג עם מישהו אחר, אבל אני קראתי אתכם לפני אולי שנתיים אפילו, כן? שכאשר יהודי פוגש יהודי אחר, מתחילה סדרה של שאלות כמו מתוך רובה, טה-טה-טה-טה-טה, כן? כן, לזה התכוונתי בכל אופן. כן, כן, אני יודע. וכאן גרדה, אני כמעט בטוח שהוא משחק על הזיכרון הזה אצל מנדל מוכר ספרים. תמשיך, שלום. הוא נרחות גאנפרט מייסה גזצטר מנש אוף ידר שאלה, שאלה בזונדר. שאלה בזונדר. כן, שאלה בזונדר. תרגום. והוא השיב מייסה גזצטר. גזצטר מנש. מייסה גזצטר. אני יודע מה זה הבוחר הזצר, אבל אני לא יודע מה זה גזצטר. זה הולך ככה. והילד הזה ענה על השאלות, הרות גאנפרט, איך הוא ענה, מייסה גזצטר מנש. גזצטר מנש זה אדם מיושב בדעתו. הבנתי, כן. מייסה, כמו שעושה אדם מיושב בדעתו. הפועל גזצטר הוא באמת מיושב, זה זיקסטר. לא, זה לא פועל פה. גזצטר פה זה שם תואר. הגזצטר מנש, אדם מיושב בדעתו. אוף ידר שאלה בזונדר. על כל שאלה בנפרד. כן. מנרוף עם איציקל, קוראים לו איציקל, קיין ברידר, אין לו אחים. לא, אבל אתה, קודם אתה צריך לקרוא מספר מילים, okay. ורק אחר כך, השיטה שלנו זה לא לקרוא שתי מילים. אוקיי, okay, אני מקבל, אני מקבל. תקרא עד סוף איזו אמירה, כן. מנרופט עם איציק... לא מן, לא מן. מנרופט עם איציק קיין ברידר, ברידר לך, הוטר ניט, הרהוט שווסטר לך, ונר לרנט עם... שול אופן נמן פון דבוירה קופרשטיין. אוקיי. תחזור על שתי מילים, שלוש מילים ותתן. מנרופטים קוראים לו איציק... לא, מה? מנרופטים איציק... קוראים לו איציק... אין קיין ברודר, אין לו אחים. כן. מה עוד? הרהוט שווסטר, יש לו אחיות קטנות, הרהוט שווסטר לך, ונר לרנט אין שול אופן נומן פון דבורה קופרשטיין, והוא לומד בבית ספר
על שם דבורה קופרשטיין. כן, עוד קצת. Nor it's getter nit in class. She is too cold. אבל עכשיו הוא, Nor it's getter nit in class, אבל עכשיו הוא איננו הולך לכיתה. She is too cold, כיוון שזה קר מדי. יפה, עוד קצת. Dies kein im hoben geknecht mit die Sterns sich gewollt der Mannen und nicht gekannt sei weißen haben sei gesucht von am bis Midrash aufgenommen von Dvora Esther die Zadeket. Die Skenim haben geknetscht mit Sterns, die Skenim kimtu et Sterns המצח, את המצחים שלהם. רגע, למה הם קימטו את המצחים שלהם? כי הם לא הצליחו לזהות מי הוא הילד הזה. יפה, הלאה. זיך גבולד דרמנן, הם רצו להיזכר ונית גקנט ולא הצליחו. כן. זי ויסן הובן די זי גזוקט פון הביס מדרש אופן נומן פון... לא, לא, רגע, רגע. הקריאה היא לא הייתה... זי ויסן, זי ויסן... זי ויסן, לא ויסן. זי ויסן. זי ויסן. haben sie gesorgt von abis midrash aufgenommen von dvora ist da machik da mitrache sie wissen und sie gesorgt tirgum sie wissen haben gesorgt hem yodim hem amru ken bekol hem menasim lezahot az hem amru shehem yodim al bet midrash lo al bet sefer. הרי ביידיש כשאומרים שול, זה יכול להיות גם בית ספר, וגם יכול להיות בית מדרש. גם בית מדרש. וגרדה משחק פה, ראינו כבר קודם הוא שיחק, ומסטטה ביסטה, ועכשיו, כן. אז הם יודעים על בית מדרש. הם נזכרו בבית מדרש על שמה של דבורה אסתר די צדקס. כן. von Azadekes Dvora Kupferstein und von Aschul auf ihren Namen haben sie nicht gehört. Jego. Azadeket Dvora Kupferstein, lo Dvora Esther, ela rak Dvora, נכון. ועל בית כנסת auf ihren Namen ועל בית כנסת על שמה, הם לא שמעו. הובן זה נתגרת, הם לא שמעו. עכשיו, גרדה משחק כאן בצורה חיננית ביותר בשני דברים. א', באי ידיעתם של הסקנים על ההתפתחויות בווילנה של החינוך היידישאי החילוני. הם יושבים בבית המדרש, הם לא שמעו על מערכת החינוך, כן, החילונית יותר, הם רק יודעים על בתי מדרשות בבילנה, אבל הזמן זז, אבל הם נשארו תקועים במאה ה-19. עוד קצת שוב. Itzikl hat sich wieder gezelacht. Itzikl schub sachak leatzmo bekol rab. Paratz bezchok. Paratz bezchok. Sie ist nicht kein Schul, wo man davent. Ze enenu bet sefer o bet midrash. Bet knesset, jo. Bet knesset ששם מתפללים. Sie ist eine Schule, wo man lernt, schreiben Jiddisch
שלמה, לא וו, למה אתה אומר וו? הם אמנם כותבים שני וו עם א' וו, אבל א' הזאת מיותרת, וו. Sie ist schul, wo man lernt, schreiben Jiddisch. Sie ist schul, wo man lernen, schreiben Jiddisch und rechnen. Sie, mit Knesset? No. Sie, Betsefer. Der Betsefer, ששם לומדים לכתוב יידיש וחשבון ולחשב. נכון. צייכנן מיט אבלייר, ציור בעיפרון. כן. און אויך זינגן וגם זמרה. הנה, יש כאן כל הסממנים של בית ספר חילוני שלומדים שם יידיש בלה. יש לך פה מוטיב בשביל הדוקטורט שלך. כן, בדיוק מה שאני מחפשת. זה מדהים. כן, אני לא זכרתי את זה, אבל זה פנטסטי. כן? זו, הסקנים לא יודעים על שזה קיים בכלל. הם חיים בעולם ישן של המאה ה-19. בלתי רגיל. תמשיך, שלמה. איך זה? נו? בבית מדרש, שלמה, לא לומדים לצייר, לא שרים, לא לומדים לכתוב יידיש. המילה שול ביידיש זה יכול להיות גם בית כנסת וגם בית ספר. ועל זה גרדה בונה את האי ההבנה של הסקנים. תמשיך. נו, דבלן קנר, ציציס טרוקטר, זה עכשיו הסקנים, מה שהם חושבים או אומרים. מה הם שואלים? נו. אונדבנן קנר, האם הוא יודע להתפלל? ציציס טרוקטר, האם הוא לובש ציצית? פרקטמן, באים בייטר, הם שואלים אותו, אופה, ברח לי. כן, הלאה, שואלים רגע, הלאה. רגע, רגע, המחשב הקפיץ את כל העמוד הזה. זה נורא יפה, אני לא זכרתי את הקטע הזה, כן? כי גרדה... סוף סוף קורה משהו בסיפור הזה. זה נכון, אבל מה שקורה בסיפור הזה, על רקע התיאורים הקודמים שלו, נותן לזה חוזק סיפורי מדהים. הוא אומן אמיתי, זה לא פשוט. אני נהנה, תראו, לעשות מזה סרט מצויר, AYL, הייתי חולם. להוציא אלף... אתה רוצה קצת לרדת. אני לא רוצה... התמונה התחלפה... אנחנו צריכים להיות בעמוד 17 לדעתי. בעמוד 19, אני יודע, אבל... 17. 17? היינו ב-16, עכשיו זה 17. הנה. תסתכל לשורה. יש לי שאלה לפני שממשיכים. הספר של קשדן על החינוך היהודי, יש לך? יש את זה בספרייה, אין לי אותו שלי. אבל לי יש ואני אוכל לתת לך אותו. תזכירי. בשמחה, אני אשמח, כן. טוב. כן, שלמה, המשך. רק רגע, רציתי סטרוגר, פרוקמן באים... פרקטמן באים וייטר, שואלים אותם, ממשיכים הם לשאול. כן. קנית דוונן ונטרוקניס קנציציס, הרסטה מייסה, שוקר... רגע, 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 רגע. תקרא עוד פעם את המילים שקראת? מקודם שאלו ציציס טרוקטר, וההמשך הוא פרקטמן באים וייטר, הם שואלים, הם ממשיכים ושואלים, ארקנית דוונן ונטרוקנית קיינציציס? לא, לא, רגע, אתה קורא את זה כשאלה, אבל אין שם סימן שאלה. יש סימן שאלה. אוקיי, אז פה גרדה מתגלה עוד יותר בגאוניותו כסופר.
למה אני אומר את זה, שלמה? אני לא יודע למה אתה אומר, למה אתה אומר את זה, אבל זה נחמד, אני שואל, מה אני אגיד לך? מה שאני שואל, מי... הם לא, הוא לא רגע, עונה. רגע, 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 לא... אני רוצה ששלמה יחשוב על זה. אוקיי. מי אומר את הדברים האלה עם סימן שאלה, שלמה? זה אומר המספר. לא. הוא אומר, הוא מספר על הזקנים. לא, לא, לא המספר. מי יכול לעזור? הזקנים שואלים. זה הזקנים שואלים. רגע, הזקנים שאלו קודם. אנחנו כאילו בטקסט צריכים לחכות לתשובה של הילד. אבל אין תשובה של הילד. מה יש? כמו במונולוג של אהרון צייטלין. התגובה של הילד לא נאמרת, אבל הזקנים בזה ששואלים עם סימן השאלה, מה? אתה לא יודע להתפלל ואתה לא נושא ציצית? האם אתם מבינים מה שאני טוען? כנראה הוא אמר להם, לא, אני לא מתפלל. כן, אבל זה לא מופיע בטקסט. בסדר, אבל זה התחכום הספרותי, זה הספרותיות כאן. זה כל היופי, זה כל היופי. הזקנים שאלו, קיבלו תשובה שלא רשומה, ועכשיו הם בסימן שאלה, מה? אתה לא יודע להתפלל? ואין לך ציצית? רבותיי, כאן, ברגע הזה, בסיפור, במקום הזה, גרדה מתאר את נקודת הפיצוץ. פתאום הזקנים מגלים שיש נכדים בווילנה שכבר לא יודעים להתפלל ושכבר לא נושאים ציצית. זה גאוני לדעתי מבחינה ספרותית. שלמה, אתה יכול להבין את מה שאני מנסה להסביר? אני מבין כל מילה, זה לא בסדר. לא כל מילה. האם אתה מבין את הטכניקה של גרדה? בוודאי שאני מבין. בסדר. הלאה. שוקנן די אל תשקה ואל תשקה טרויריק מדיקופ איינר מדיקפ מדיקפ איינר שום צווייטן מתנדדים מנעניים אל תשקה טרויריק הזקנים הדומים למה דומים? טרויריק, מה זה טרויריק? לא, לא טרויריק זה דמעות, טרויריק זה בצער. בצער? עצובים, מתקפ איינר צום צווית, עם הראשים אחד לעומת השני. זאת אומרת, הם אומרים, תראו איזה נכדים יש פה, שהם כבר לא יודעים לא להתפלל, ולא נושאים ציצית, לאן הגענו. עוד משפט. אבי זיירובן גמיינט, אז נור בלבבות... גמיינט. אבי זיירובן גמיינט, אז נור בלבבתי שאיניק לך וקסן גויים, איץ זיין זה, אז אויך בי... ארמלית, ארמלית וקסן... אורמלית. אורמלית וקסן היינטיגה צייטן פר גוישה קינדר. כמה מילים בתיבור. אבי זיירובן גמיינט. תיבור. אמנם הם... הם האמינו... לא, גמיינט הם חשבו. הם סברו. אז נור בעלי בתי שאיניק לך, שרק נכדים של בעלי בתים וקסן גויים גדלים כגויים, איץ זן זי, עכשיו הם רואים, אז אויך בי ארמלית אורמלית. אורמלית, אני לא יודע מה זה אורמלית.
אומר לה את זה אנשים עניים, עורב. אנשים עניים. אומר לה, וקסן היינטיגי צייטן גדלים בזמננו, בזמנים שלנו, פר גוישה קינדר. ילדים שהם גויים. רק רגע. המשפט הזה שקראת ותרגמת, איך הוא, זה אני שואל את כולכם, איך הוא משתלב במגמה העיקרית של הסיפור? דניאל. לא בדיוק הבנת את המשפט בין כל את זה. אפשר להסביר יותר. מה יש במשפט שלא הבנת? אנחנו נסביר. לא רק מילים... המשמעות כן? של המשפט גדול. המשמעות של המשפט היא שהזקנים כן. אומרים, אנחנו חשבנו, אנחנו יודעים שבווילנה יש נכדים שגדלים כמו גויים, אבל חשבנו שזה קורה רק לבעלי בתים, לאנשים מסודרים מבחינה כלכלית. אבל עכשיו אנחנו רואים מהתשובות של הילד הזה, שגם אנשים עניים מגדלים נכדים גויים. אז אני שואל, איך המשפט הזה, האמירה הזאת, משתלבת, אני שואל את כולכם, במגמה הכללית של הסיפור של גרד? שפשוט שהזקנים האלה אין להם שום מושג מה שקורה בחוץ לבית מדרש שלהם, זהו. לא, זה ראינו קודם. כן, עכשיו, בסדר. עכשיו ראינו שיש להם מושג, שבווילנה גדלים נכדים גויים, אבל okay. אצל בעלי הבתים, הם לא okay. ידעו שזה קורה גם בשכבות העניות. ואז אני שואל, איך האמירה הזאת של גרדה משתלבת במגמה העיקרית של הסיפור כולו? אנה, את יכולה להגיד על זה משהו? כן, כן. הבנת את השאלה? קצת. לא שמעתי. קצת, the same like שלום. The same what? כמו שלום. אני לא הבנתי, רק קצת אני הבנתי. את המשפט, יש מילים כן, כן, משפט, כן, זה... איזה מילים את לא מבינה? כל. לא שמעתי. כל. אולי אני אסביר לאנה בכמה מילים את ה... בבקשה, כן, כן. בלה, אוקיי. בבקשה. זה הסבר לכולנו. כן. The... old people they are looking at the little boy that came into the medresh and they ask him do you pray, do you wear a tefillah and he did not answer, but from the text we understand that they say, oi, you don't pray, you don't daven, you don't wear a tefillah. And now they understand that not only the grandchildren of rich people are lost contact with the Yiddishkeit, but also the children of the poor people. נכון. They are fagoyish the kinder. They become like goyim. The kinder. נכון, כן. Yeah. This is the meaning. But the triary is to be afraid, yes? Triary. The triary is to afraid. No, this is said. Said. עצוב. אוקיי. אז עכשיו אני שואל, כבר שאלתי כמעט את כולכם, אני שואל את בלה, עדיין השאלה שלי קיימת. זה מה שהסברת עכשיו לאנה. איך זה משתלב במגמה העיקרית של כל הסיפור? זה משתלב. איך? אני לא יודעת להגיד את זה יותר טוב מה שגרדה אומר. הוא הרי כל הזמן okay. הוא מדבר על זה שהם
חווים בעצם את ההרגשה שהם לבד, שהדורות הצעירים כבר לא, אין להם קשר עם עם היהדות, ורוצים לנסוע לבלות בשבת וכן הלאה, והם חשבו שזה רק העשירים. עכשיו הם רואים שאצל כולם, לא רק אצל העשירים. יפה. זה אומר... כמו זה חיה, בווילנו, כן? בווילנה, כן, בווילנה. כמו שהיה בווילנה בזמן בין שתי מלחמות העולם. כן, כן, כן. זאת כן. אומרת, תראו, התשובה שאני ציפי, זוהי תשובה, זו התשובה, אבל במילים שלי זה משתלב מכיוון שהסיפור בעיקר מדבר על המדרון החלקלק, מה שאני קורא לו, איך שהדורות הולכים ומתמעטים. כן, זה מה שבלה אמרה. עכשיו תראו, יום אחד, כן, מבחינה היסטורית, מה שאנה אמרה, שזה קורה בווילנה בין שתי מלחמות העולם, זה לא קורה אחרי מלחמת העולם השנייה, זה קורה לפני מלחמת העולם השנייה. יום אחד שמעתי שפרופסור חיים אבני, שהיה פרופסור שלי, באיזה הרצאה דיבר על יהודי פולין, ואמר דבר כזה, אילו לא הייתה השואה, שבגללה הוכחדו ונרצחו 6 מיליון יהודים, הסטטיסטיקאים אומרים שההתבוללות בין שתי מלחמות העולם הייתה מביאה את העם היהודי גם כן אחרי עשרות בשנים, אחרי המאה ה-20, היהודים היו מתמעטים בגלל ההתבוללות גם אם לא הייתה שואה. זה היה אמירה של היסטוריון. זאת אומרת, העם היהודי, לפי ההיסטוריונים, אם לא היה נכחד על ידי השואה ועל ידי הנאצים, הוא היה מתמעט בימינו על ידי ההתבוללות. זוהי אמירה נוראה, כאילו ההתבוללות זה סוג אחר של שואה. טוב. כן, כן, אבל למה זה חיה כמו בווילנו? ווילנו זה חיה בדתיים, כן? גם זה חסקל. אבל זה למה זה, הוא כתב שזה אין חיה רוח יהודי גדול. אוקיי, השאלה הזאת במקום. האם מישהו רוצה לענות לפני שאני עונה? בלה, יש לך תשובה לזה? למה גרדה כותב על התדרדרות, על מדרון חלקלק, עוד לפני מלחמת העולם השנייה? זה משהו שהוא הכיר. הוא היה בישיבה בווילנה, בישיבה של מוסרניקים, ו... הוא הכיר גם את האווירה שבישיבות, והוא הכיר גם את היציאה מהמסגרת הדתית, זאת אומרת את ה... אני לא יודעת... את הרחוב כן, כן. זה משהו שהוא הכיר מהחיים שלו. אז מענה אומרת, כשהיא התחילה לשאול, היא אמרה, הרי בווילנה, כן, היו שומרי מצוות, אבל היו גם חילוניים.
ובווילנה היו אנשים שנסו לרוסיה כדי להשתתף בקומוניזם. היו אנשים חילוניים. אנחנו מדברים על וילנה, והזיכרון של וילנה היהודית, אבל אנחנו שוכחים שכבר בשתי מלחמות העולם, התהליך של החילוניות התחיל להיות מאוד בולט. כן? עכשיו, אני בטוח שאם אנחנו נלך להיסטוריונים, הם אפילו יוכלו להגיד באחוזים, כמה אחוזים היו יהודים שומרי מצוות, וכמה אחוזים היו אנשי הבונד. כן? אנחנו יודעים שבבחירות בפולין, וגם בווילנה, כן? בבחירות, בין שתי המלחמות, הבונד הייתה מפלגה חזקה ביותר. כן? התהליך של החילוניות, התהליך של העזיבה של היהדות המסורתית, כבר היה חזק ביותר בין שתי מלחמות העולם. התהליכים האלה לוקחים מאות בשנים, עשרות בשנים, אבל גראדה בסיפור הזה יכול לשמש לנו מקור היסטורי, כי הוא חי שם, והוא מתאר מה שהוא ראה. כמה זמן יש לנו? ארבע דקות. כן, שלוש דקות. שלוש דקות. האם יש שאלות? שלמה, כמה עמודים חסרים לסיום? כדי שיהיה לנו מוסתם. יש, כאן כתוב אצלי למטה, אנחנו שזה בעמוד 17. מתוך 36. לא יודע, תכף נראה. אוקיי, בסדר. אני בכל זאת טוען. זה ארוך, זה ארוך. גם כשהסיפור ארוך, איך בלה אמרה, סוף סוף הסיפור התחיל להתגלגל. אנחנו רואים שגראדה יש לו כוונה לספר בצורה הדרגתית את החילון בווילנה. סיפור עצוב, אבל כנראה נכון מבחינה היסטורית. זה נגמר בעמוד 44. בסדר, אז אנחנו נצטרך קצת להתרכז בקריאה כדי בכל זאת לראות איך הדבר בנוי ולגמור אותו, לא למשוך אותו חצי שנה. התופעה הזו קיימה רק בווילנה, או זה מניח שזה גם מקום אחר? לא, לא רק בווילנה. התופעה הזאת הייתה קיימת עוד יותר בוורשה ובמקומות אחרים. זהו. אבל בגלל שווילנה נחשבת לנו כאידיאל הרומנטי של יהדות שנרצחה, מכיוון שווילנה הייתה עיר במשך מאות בשנים של לומדי תורה, הברוך... גאון. הגאון מווילנה, נכון. גאון מווילנה. הקטסטרופה היא עוד יותר גדולה. וזוהי תרומתה של ספרות יידיש ושל גראדה. כן? לא הזכרנו את המילה השכלה. כל תנועת ההשכלה היא תנועת הנגד לחסידות ולמתנגדים. בדיוק, והחסידות בווילנה לא הייתה חזקה בכלל. חסידות הייתה בפולין, בווילנה הרבה פחות. ככה שאנחנו מקבלים כאן תמונה יותר מאוזנת של וילנה, כן? אשר החילוניות רחבה על לשון יידיש ועל היצירה ביידיש. שיהיו וילנה אותם צעירים, כן? חוץ מגראדה, הם היו כבר רחוקים ממסורת יהודית. אבל ההשכלה זה דווקא התחיל מהגויים, וזה כאילו... אתם יהודים הלכו לפי זה. זה לא התחיל לא. מה אתה אומר, דניאל? לא הבנתי. ההשכלה התחילה לא. מהגויים. לא. והמודל, מה? לא, זה פילוסופיה, זה קצת... כן, אבל זה לא גויים, זה השכלה
בשבילי. לא, אבל זה גם היה כאילו נגד הדת בשבילהם, נגד הוא... כשאנחנו מדברים על ההשכלה, אנחנו מדברים על ניסיון ללמוד את שפות הגויים ולנסות להכיר את תרבות הגויים, ועל ידי כך לא לשלב את זה בתוך המסורת היהודית, אלא להתרחק. טוב, אנחנו מסיימים כאן ביום שני הקרוב, אנחנו נמשיך עם גרדה וננסה לדחוף את זה קצת יותר מהר. מודה לכם מאוד, להתראות, שיהיה שבת שלום. להתראות, פרופסור. תודה. להתראות. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. שלמה, תסגור את ההקלטה. זה מה שאני הולך לעשות. יופי.